כך נראו הלילה רחובות האג כמה שעות לאחר שראש ממשלת הולנד הכריז על סגר חלקי שנכנס לתוקפו היום. ההגבלות החדשות יימשכו שלושה שבועות, מסעדות וחנויות ייסגרו מוקדם, תחרויות ספורט בהן משחקי כדורגל יתקיימו ללא קהל ותוגבל שהייה בחלל סגור לארבעה אנשים בלבד. Maar met alleen basisregels en adviezen komen we er niet, helaas. Voor de harde klap, waar ik het zojuist over had, is ook een aantal harde ingrepen nodig. Ik vind het echt jammer. Ik vind het jammer dat de horeca ook waarschijnlijk weer op tijd dicht moet. גם בגרמניה דאגה רבה לנוכח העלייה בתחלואה. Guten Tag, meine Damen und Herren. Meine Damen und Herren, es ist 5 nach 12. Das hier ist die aktuelle Karte der 7-Tages-Inzidenzen aus Deutschland. Sie sehen, dass fast alle Landkreise tiefrot sind. הממשלה הודיעה שתשוב לממן בדיקות קורונה לציבור וקוראת לאזרחים להפחית מפגשים חברתיים, לדחות או לבטל אירועים המוניים. הבעיה שבדיוק עכשיו נפתחה עונת הקרנבלים ושם אין מסכות וגם לא ריחוק חברתי. Liebe Mitbürgerinnen und Mitbürger, es sind sehr schwierige Wochen, die vor uns liegen und Sie spüren, dass mir das große Sorgen macht. Vielen von Ihnen sicher auch. גם אצל השכנים מדרום המצב לא מעודד. אוסטריה שוקלת צעד דרמטי למדי, הטלת עוצר על תושבים לא מחוסנים, לנוכח שיעור ההתחסנות הנמוך, 65% בלבד. גם בבריטניה, שקיבלה החלטה עקרונית לחיות עם הנגיף, נשמעים היום קצת אחרת. The storm clouds gathering over parts of the European continent. We've been here before, and we remember what happens when a wave starts rolling in. ואלה תמונות ממלבורן, אוסטרליה, אחת הערים שידעו הכי הרבה הגבלות וסגרים. שם הפגינו אלפים בתגובה להחלטה למנוע מפועלים לא מחוסנים ללכת לעבודה. What's going on in our parliament house is absolute evil. What they're trying to do is usurp the powers, the laws which most people follow. באוסטרליה, כמו באירופה, מנת החיסון השלישית ברובה עדיין במבחנות, כך שעלייה במספרים לא באמת מפתיעה. כעת ינסו הממשלות לשכנע את הציבור ללכת שוב לקבל את הזריקה, כדי שיוכלו לחגוג בבטחה.